שבת דף ח עמוד א, שורה רביעית מלמעלה. אנחנו מתחילים את הגמרא על המשנה שראינו בעניין של שביט הסקיילים נחלקו בית שמאי ובית הלל, כפי שראינו לגבי שריעת דיו וסממונים, שריעת אונין של פישטון, שאדם משרה את הדברים האלו בערב שבת, והתהליך שבהם נעשה בשבת עצמו. האם אדם מצווה בנוסף לשביטת בניו ובנותיו ובעלי החיים שברשותו גם על שביטת קהיליו, או לא? בית שמאי אסרו ובסילל יתירו. כעת הגמרא מתייחסת לחלק הראשון של המשנה. המחלוקת היה לגבי אנשורים דיו וסממונים, וראינו במשנה שבעצם האיסור שביטת כלים זה דווקא על מלאכות שהם דאורייסה, שאם הוא יעשה אותם בשבת הוא יהיה חייב חטוס. כעת על זה אסרו בשביט הסקיילים, אבל דברים שהם אסורים רק מדרבונון, זה לא אסרו על גבי הכלים כאשר זה נעשה על ידי הכלים. דברים שדרבונו לא נאסרו, וכפי שהמשנה סיימה לגבי שווי, גם בית שמאי וגם בסיל מודים, שטוענים קורת בית הבד ועיגולי הגת, כי גם אם הוא היה עושה את זה בשבת, זה לא היה חיוב חטוס, רק איסור דרבונו. אומרת הגמרא, בעצם יוצא שאדם משרה דיו וסממונים וקרשינים, אם הוא יעשה את זה בשבת, הוא חייב חטוס. מנתן נתינת מים לדיו, זוהי שריעתן. הרי הדברים האלו הם בעצם שני דברים נוזליים. המלוכה הזאת היא מלאכת לש, מלאכת לש לומדים ממלאכת המשכון, שם מפו את הפת, שם זה נעשה על ידי נתינת קמח ומים יחד, והיו צריכים לגבל אותם, לערב אותם יחד, ואז הם נעשים שני הדברים לדבר ניצוק אחד, וזהו מלאכת לש. כאן אנחנו רואים שעצם השריעה של שני דברים יחד, גם אם הם לא צורכים גיבול, לא צריכים עירוב אלא מתערבים מעצמם, גם זה נחשב למלאכת לש. אומרת הגמרא, מנתנה נתינת מים לדיו, זוהי שריעתן. עצם זה שאדם משרה יחד מים עם הדיו, זה כבר נחשב לשריעה. אומר רב יוסף רבי, זה תניה, אחד נותן את הקמח ואחד נותן את המים, האחרון חייב דברי רבי. רב יוסף אינו חייב עד שיגבל. נחלקו רבי ורב יוסף, מה הדין אם הוא לא גיבל את את הקמח והמים יחד, אלא אחד נתן קמח בכלי, והשני בא והוסיף לזה מים. האם כבר עכשיו הוא חייב על עצם נתינת המים יחד, זה כבר עבר על מלאכת לש, בלי גיבול? רבי יוסי אומר רק עד אחרי שיגבל. לפי רבי יוסי שחייבים גיבול כדי להתחייב על מלאכת לש, לכאורה בשריעת דיו לא יהיה חיוב חטוס. אומר לאביי ודיל מעט כאן לא יקום רבי יוסי אלא בקמח דבר גיבולו, אבל דיו דלה בר גיבולו אין מלי חייב. שואלת הגמרא, שואל אביי, שאלה לכאורה מובנת. ייתכן שכל מה שרבי יוסי אמר שמלאכת לש לא עוברים עד שהוא יגבל, זה דווקא בדבר באמת שהוא בר גיבול כמו קמח ומים, שכאשר הוא ישרה את המים ולא ירב אותם יחד, לא ירבב יחד, לא נעשה פה מלאכת לישה, לא נעשה פה דבר אחד. ממילא, לא הושלמה מלאכתו, ולכן לא יהיה חייב. אבל בדבר כמו דיו ומים, שהוא רק משרה אותם יחד, ובזה נגמר מלאכתו, ייתכן שבזה רבי יוסי מודה, שיהיה פה מלאכת לש, גם בלי לגבל. עונה גמרא לא יסל כדאיתר, דתניא, יש לנו ברייסה, אחד נותן את האפר ואחד נותן את המים, האחרון חייב. יש ברייסה שמביאה את המחלוקת של רבי ורבי יוסי בעניין של אפר ומים. אפר לכאורה דומה לדיו, לא צריך לערבב אותם יחד כמו קמח ומים. ובכל אופן, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, עד שיגבל. רבי יוסי, הבן של רבי יהודה, זה בעצם רבי יוסי שראינו קודם, הוא סובר שחייבים גם בכזה מקרה גיבול, ורק אז יהיה מלאכת לש. אז אם כן אצלנו בדיו, רבי יוסי לכאורה לא יחייב. שאלת הגמרא, ודין ממאי אפר אפר, מצינו שלפעמים קוראים, גם בלשון התורה, לפעמים קוראים לאפר אפר ולאפר אפר. והוא הדין גם בלשון המשניות. אז ייתכן שכשכתוב שם בברייסה אפר, הכוונה לאפר, ואפר זה הרי מערבבים אותם יחד עם מים כדי לעשות מהם טיט, עד שהוא לא יעשה גיבול, עדיין לא הושלמה מלאכתו, אז זה דומה לקמח ומים, ולכן רבי יוסי שם סובר שצריך גיבול. אומרת הגמרא, יש לנו שתי ברייסס, ואותן היא אפר ואותן היא אפר. ברייסה אחת נוקדת בלשון אפר וברייסה אחת בלשון אפר. אם כן, לכאורה חייב להיות שנחלקו גם לגבי אפר, ורואים שרבי יוסי לא מצריך, שרבי יוסי מצריך גיבול גם באפר, למרות שזה דבר שיכול גם בלי גיבול. שואלת הגמרא, מי דיגה בעדו דתניה? הגמרא דוחה. נכון שיש שתי ברייסס, אבל אנחנו יודעים שיש ברייסס שלמדו בה בסמדר של רב חיה, ויש ברייסס שסידרו בה בסמדר של רבו ישעיה. ממילא ייתכן שהכוונה לאותה מחלוקת, זה לא שנחלקו פעמיים גם לגבי אפר וגם לגבי אפר, והם קראו לזה בלשון אפר, והם קראו לזה בלשון אפר, אבל לאוילום הכוונה היא רק לעניין אפר שהוא בר גיבול, ונוכנה מאפשר להעמיד את המשנה גם כרבי יוסי, שרבי יוסי יודע במקום שאין גיבול, ואין צור בגיבול, הושלמה מלאכתו של לש, כאשר הוא משרו אותם יחד, ולכן נחלקו במשנה שלנו, האם יש על זה איסור שביט הסקיילים או לא. וכעת נראה ברייסה בעניין של שביט הסקיילים, ונפרט את
כל הפרטים. תונו רבונו, פותקין מים לגינה ערב שבת עם חשיך. האדם רוצה להשקות את הגינה שלו, זה תולדה של זריה, אסור לעשות את זה בשבת. יש לו פתרון, ערב שבת סמור לחשיכה. הוא פותח את המחסום של המים, והמים זורמים במשך השבת, הוא מתמלט והולכת כל היום כולו. הוא מניחין מוגמר תחת הכלים. עוד דבר, שבעצם הכלים שלו עושים מלאכה בשבת, מניחין מוגמר תחת הכלים, ומתגמרין והולכין כל היום כולו. האדם רוצה שהבגדים שלו יהיו עם ריח טוב, היו לוקחים כלי עם בסמים, שמים שם גחלים, הריח היה נקלט בבגדים שמעליהם. כזה דבר, זה אסור בשבת, ואנחנו אומרים שאין בזה בעיה מצד שבית הסקלים, ומותר לו, כיוון שבשבת הוא לא עושה את הפעולה הזאת, הוא שם את זה בערב שבת, למרות שהריח יוצא בשבת ונקלט בבגדים. הוא מניחין גופרית תחת הכלים, ומתגברין והולכין כל השבת כולו. אז רש"י מסביר שהיו לוקחים כלי כסף, חורטים על זה כל מיני צורות של פרחים וכדומה, כדי להבליט את החריטות, היו לוקחים גופרית, מדליקים תחת הכלי כסף, והשחורית שהייתה עולה ונדבקת בכלי כסף, הייתה מדגישה את החריטה שבכלי כסף. הדברים האלה אסורים מצד הבורא, כיוון שהוא עושה את זה עם אש. הוא מניחין קילו על גבי עין. כאן הברייסה מביאה דברים שהם גם דרבונון בשבת, אפילו אם הוא היה עושה את זה בשבת, זה רק דרבונון. מותר לו לעשות את זה בערב שבת, להניח קילו על גבי עין, איזשהו משחה, כדי לרפות את העין, וספלנית על גבי מכה, הוא שם רטייה, איזשהו פלסטר עם משחה על גבי המכה, הוא מתרפט והולכת כל היום כולו, למרות שבשבת עצמו אסור לעשות פעולות של רפואה משום שחיקת סממנים, שאם הוא יבוא לשחוק, לטחון סממנים בשביל רפואה, אסרו כל דבר שהוא לרפואה, אבל בערב שבת מותר לו, למרות שזה הולך וממשיך בשבת עצמו. אבל אין נותנים חיטין לתוך הרחיים של מים, אלא בגדי שיתחנו מבעוד יום. וזה בעצם נקודת הפתיחה של הברייסה, המשפט האחרון, שרחיים של מים זה יהיה אסור. ומסבירה שרחיים של יד ודאי שאסור. אדם אסור לו לטחון בשבת, תויכן. רחיים של בהמה גם, אדם מצווה על שביתת בהמתו. אבל רחיים של מים לכאורה, אף אחד לא עושה בו פעולה, רק הכלים שלו. מסיים את הברייסה, למרות שהתארתי את כל הדברים שאמרנו, בזה אסור ברחיים של מים. שואלת הגמרא מיד, מה הייתה עמי? למה רחיים של מים פה נעצרנו ואסור? אומר רבי בני שמשמעת קול, יש בעיה אחרת, לא קשור לשבית הסקלים. הבעיה היא, כיוון שיש פה זלזול כבוד השבת, ברגע שיש כלים שעובדים, זה נראה זלזול לכבוד השבת, ולכן אסרנו את זה מפני השמעת קול. אומר לרב יוסף, ולא ממר משום שביתה הסקלים. שואל רב יוסף את רבי, אתה אומר שהברייס שם זה מצד השמוע הסקויל? למה לא לומר זה מצד שבית הסקלים? דתניה, ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, כתוב בפסוק, אחרי שהבאנו שביתת בהמתו, כתוב שם, ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, מה זה ובכל, מה זה בא לרבות? לרבות שביתת כלים. אז אם כן רואים שדורשים מהפסוק שבית הסקלים, אז נאמר שהברייסה הזאת שעשרה, רחיים של יד, רחיים של מים, זה משום שבית הסקלים. כך סובר רב יוסף למייסה, שהברייסה זה מצד שבית הסקלים. וכעת נבין כמו מי הולך הברייסה בעצם. אם הברייסה כאן אוסרת מצד שבית הסקלים, אז נצטרך להבין האם זה כמו ביסילל, שלא סוברים שבית הסקלים, לכאורה, כמו שראינו במשנה, או שלא, אפשר להעמיד את זה גם כביסילל, וגם להם יש גדר מסוים של שבית הסקלים שהם מודים. אלא אומר רבי יוסף משום שבית הסקלים, ואשתה דאמרס לביסילל יסלו שבית הסקלים דאורייסה, ומסבירה שזה לא שאמרנו מפורש שביסילל סוברים את זה, אלא אחרי שאמרנו שיש דין של שבית הסקלים, והברייסה שם עשרה רחיים של מים משום שבית הסקלים, אם כן, הרישה של הברייסה שהתירה שבית הסקלים זה חייב להיות כביסילל. יוצא שביסילל סוברים שבית הסקלים, ומדאורייסה. אז אם כן, נצטרך להבין, אז למה ברישה של הברייסה התארת כמה וכמה דברים? אז נראה, גופרית הוא מוגמר מה איתה עם השורו, למה מותר, כמו שאמרנו, לעשות גופרית תחת לי כסף, ומוגמר תחת הבגדים, משום דלוי קוביד מייסה? סוברים ביסילל נכון, שבית הסקלים אסורה, אבל הגדר של שבית הסקלים זה רק כאשר הכלי עושה איזשהו פעולה. יש לו אוטו, המכונית, נוסעת בשבת, יש לו רחיים של מים, הרחיים פועלים, תוכנים בשבת, אבל כאשר זה מייסה כלי בעלמה, ובסך הכל הגחלים מונחים בתוך כלי, אז זה לא נחשב, זה לא נחשב שהכלים שלו עושים את המלאכה, ולכן על זה לא נאמר איסור של שבית הסקלים. אונין של פשטל מהאיתיים ישורו, וכעת נעבור, אז הבנו את הברייסה. הברייסה שהתירה בדברים כמו גופרית ומוגמו, כיוון שזה לא עושה פעולה, אלא זה רק מייסה כלי. אונין של פשטון, נעבור למקרים של המשנה שביסילל התירו, אומרת הגמרא גם שמה, משום זה לא יוביד מייסה, הוא מנח נייכה, זה בסך הכל סיר, אימונין של פשטן, שראינו שזה הולך ומתלבן, מתנקה, אין בעיה, כיוון שזה מייסה סיר בעלמה, זה לא עושה פעולה, וזה לא דומה לריחיים.
מצודת חיה ועוף ודגים, זה הדוגמה הנוספת שהמשנה הביאה שבסילל התירו. לכאורה המצודה, מדובר שזה תופס את העוף או את החיה, איך מותר, דקובין מייסה, מיתיים ישורו, או סומנמי בלחי וקורקים. מתרצת הגמרא מדובר במצודות כאלה שהם לא עושים פעולה כדי לתפוס את החיה או את הדגים, אלא בדבר כזה שבלי פעולה, זאת אומרת, לחי אומר רשי זה חכה. חכה איך עובדת? ברגע שהדג מגיע לפיתיון, ללחם שתפוס על החכה, הוא בולע אותו, נכנסת החכה, הסיכה בלחי שלו, והיא תופסת אותו. זהו, עכשיו הוא מושך אותה מהמים. בעצם הלחי לא עושה כאן שום פעולה. ואם כן, זה נקרא מייסק לי באלמה. קוקרי מסביר רשי זה סל, שהוא צר מצד אחד, רחב מצד שני. הדג בא לעבור דרכו, כשהוא מגיע לסוף, הוא בעצם נתקע, הוא לא יכול לעבור, אבל את הראש הוא כבר הוציא. כעת הוא מנסה לחזור אחורה, אומר רשי יש בלחי שלו יש כמו ראשי קרומות שתחת הלחי שהם בעצם נפתחים. כעת הוא לא יכול לא לחזור אחורה ולא לצאת קדימה מהצינור כיוון שהוא צר. הוא נתפס בכזה מקום, זה גם מייסה כלי באלמה, זה לא איזה פעולה שהכלי עשה. ולכן זה לא נחשב איסור שבית הסקלים, לכן בסילל התירו. אבל בית שמאי, כפי שראינו במשנה, חולקים אומרים שבית הסקלים שלמדנו זה גם במייסה כלי באלמה. אם כן, זה ביור אחד למחלויקס בסילל ובית שמאי, ששתיהם סוברים שבית הסקלים מדאורייסה. השאלה מה הגדר של שבית הסקלים? כעת הגמרא מבארת מהלך נוסף במחלוקת שלהם. ואז לדאמר רבי ישעיהו, אמר רב אסי, מנתן שבית הסקלים דאורייסה בית שמאי ולא בסילל. רב אסי סובר, מה פתאום? בסילל לא סוברים שבית הסקלים, זה רק שבית שמאי שסוברים את זה. אז אם כן, שבית שמאי הם אלה שסוברים שבית הסקלים, אז לבית שמאי בין קוביד מייסה בין דלוי קוביד מייסה אוסור. זה ודאי כמו שראינו בדוגמאות של המשנה ושל הברייסה, גם מקרים כאלו שהוא לא עושה מייסה, זה מייסה כלי, הם סוברים שעל זה נאמר איסור שבית הסקלים. לבי סילל, אף אגד קוביד מייסה שורי, בי סילל שהתירו, אם הם לא סוברים שבית הסקלים, הם מתירים גם במקרה כמו ריחיים של מים, אם זה מצד שבית הסקלים, הם סוברים שאין בזה איסור. אז אם כן, את הברייסה שהתירה לגבי מוגמר וגופרית, והיא מסיימת שריחיים של מים אסורים, ורב יוסף הסביר שזה מצד שבית הסקלים, בהכרח שזה בית שמאי ולא בית סילל, כי לפי בית סילל גם במייסה, גם כלי שפועל פעולות בשבת, גם אין איסור של שבית הסקלים. אני צריך להבין למה הרשע של הברייסה התירה כמה דוגמאות. אומרת הגמרא, ואש לדם את זה לבית שמאי, אף על גד לא יביד מייסה אוסור, יוכי מוגמר וגופרית מאיתיים ישורו בית שמאי, בשתי דוגמאות שהברייסה הביאה, מוגמר וגופרית, לכאורה, אתה אומר שבית שמאי סוברים שבית הסקלים, זה גם במקרה שיש שם מייסה כלי בעל מעין פעולה, אז למה זה מותר? אוסו מנחה ארה, עונה הגמרא, הדוגמה של הברייסה מדובר זה לא נמצא בתוך כלי, הוא שם על הרצפה גחלים עם בסמים, שם מעל זה איזשהו מתקן שמחזיק את הבגדים או את הכלי כסף, ממילא אין פה איזה כלי שמונח בו הגחלים, ולכן לא נחשב שיש פה בעיה של שבית הסקלים. שאת הגמרא, גיגית ונרו גדרה ושיפוד מאיתיים ישורו בית שמאי, וזה בעצם השאלה מכוח סברה. גיגית אומר רש"י, אדם מכין שיחר, צריך מינימום של 8 ימים להשרות את השעורים במים. עכשיו ברור שבשבת הוא לא יבוא וישפוך את זה החוצה, הוא הרס את כל השיחר. ודאי שמותר לעשות שיחר. איך מותר להשרות בשבת את השעורים בתוך הכלי? לכאורה אין שרירים דיו וסממונים. זה מה יעשה כלי, אבל בית שם ה-20 זה מצטע שבית הסקל עם נר. אדם מדליק נר בשבת בתוך כוסית, הכוסית הזאת בעצם מחזיקה נר דולק, אז הוא עושה מה יעשה. הוא גדרה. אדם מבשל בשבת, זאת אומרת, הוא שם את זה מערב שבת, אבל ודאי שגם בשבת זה מצטמק ויפה, זה ממשיך להתבשל. ושיפוט, כמו שרואים, במשנה בסוף הפרק, משלשלין את הפסח עם חשיכו, ובית שמאי לא חולקים. אז אם כן, איך מותר שם לבית שמאי? הרי לכאורה יש שבית הסקלים, עונה הגמרא חידוש גדול. דמפקר לאו אפקורי, אין אוכל נמי, איך מותר? על ידי שהוא מפקיר את הכלי. ברגע שהוא יפקיר את הכלי, אז הוא לא מצווה על שביתת הכלי הזה, ולכן יהיה מותר לו להשתמש בזה לדברים האלו. אז אם כן היה לנו כאן את הנושא של גיבול. אנחנו רצינו לומר שהמשנה שלנו שאומרת ששריעה, דיו וסממונים, זה כבר נחשב למלאכת לש, זה רק כרבי ולא כרבי יוסי, כי רבי יוסי מצריך השלמה למלאכת לש על ידי גיבול, כמו שמצינו בקמח ומים. והגמרא דחתה שלא. ייתכן שרבי יוסי מודה במקום שאין גיבול ואין צורך בגיבול, שמלאכת לש הושלמה על ידי השריעה בלבד. אי מצינו ברייסה של אפר, שגם שם, של אפר, שגם שם רבי יוסי חולק שצריך גיבול ואפר דומה לדיו? תשובה היא הכוונה לאפר, למרות שיש שתי ברייסס, זה נשנה בשתי בתי מדרשות שונות, ולכן אין בעיה לומר שכשכתוב אפר, הכוונה לאפר שזה דבר עם גיבול, אבל לעולם בלי גיבול, אנחנו נאמר שגם רבי יוסי מודה שמלאכת לש מסתיימת בשריעה לבד.
הבאנו את הברייסה של שביט הסקיילים, הבאנו שם חמישה דברים שמותרים, שזה להשקות את הגינה מערב שבת, וזה ממשיך להשקות בשבת, לגמר את הכלים ואת הכלי כסף לשים גופרי תחתם, והבאנו עוד שני דברים של דרבונון, שמניחים קילור על גבי עין וספלנית על גבי רטייה, ואמרנו לגבי ריחיים של מים סימה הברייסה שזה אסור. רבי רצה לומר, הברייסה הזאת כמעט דאמר אין שביט הסקיילים, למה ריחיים של מים? טעם אחר לגמרי, השמעת קול, זלזול כבוד שבת. רבי יסי אומר לא, הטעם שם זה מצד שביט הסקיילים כפי שדרשנו בברייסה מפסוק. ואם כן, הברייסה הזאת לכאורה היא כביס הלל, שהם אלו שמתירים יותר בכלים. ובריחיים הם אסרו למרות זאת משום שביט הסקיילים כי הם סוברים את השביט הסקיילים. אז למה הם יתירו במקרים של הרישה? כי הם סוברים ששביט הסקיילים נעשה רק במקום שהכלי עושה פעולה. ובית שמאי סוברים גם כשזה לא עושה פעולה. המהלך השני הוא שהברייסה היא כבית שמאי, ובית הלל כלל לא סוברים בשביט הסקיילים. בין אם זה עושה מייסה, בין אם זה לא עושה מייסה, זה מותר. והסיבה למה בית שמאי יתירו במקרים של גופריס ומוגמור? כי מה שמדובר זה מונח על הרצפה. איך מותר בגיגית ונר וגדרה? מדובר שהוא מפקיר את הכלי מראש, ולכן אין בעיה של שביט הסקיילים, כי הכלי הוא לא שלו, הוא לא מצווה עליו.